תשמע, אני... הקהל אומר לי שאני נראה ממש טוב, ואני מתווכח איתם שאני לא כזה נראה טוב, אבל בעקבות הלחץ אין לי ברירה אלא להסכים איתם. מתוך 100%, כמה יפה את בעיני עצמך? מה זה שאלה הזאת, הלו? 70%? משהו כזה. הייתי ילד קצת שמנמן, ונתתי ככה לסביבה שלי ולאנשים שהיו סביבי להשפיע על איך שאני תופס את עצמי. שאני פיל, שאני פרה. אבל ירדתי 35 קילו, אז... הייתי נותן 70, 80. אני לא רוצה יותר מדי להתעופף על עצמי, שאני יפה ואני מושלמת. בין 85 ל-90%. חשוב לך מה שאנשים חושבים? אני חושב שמי שאומר שלא זה שקר. פחות חשוב לי מה אנשים חושבים, יותר חשוב לי מה אני חושבת. גם אם אני יודע שאני באמת לא 100%, אז אם אני אחשוב שאני לא 100%, אז מי כן יחשוב? 100%. 100%. אני 100%. מיליון אחוז. 100. 100 בטח.